תסתכלו, תראו. אייפד, אייפון, אייפוד, שלל אמצעי טכנולוגיה, והילדים הופכים למומחים. אני צריכה לעשות את הצבע שהם אמרו ביי. כמעט לכל ילד יש היום את אחד מהשלושה. יש לי אייפד 3. יש לי אייפד ואייפוד. אייפוד, אייפון, אייפוד. התפללנו למחשב לכל ילד, קיבלנו הרבה יותר. יש אייפון ואייפד. כשהתחרות בשוק עוברת וכל חודש מופיע מכשיר חדש, ההורים שבוחרים לא לרכוש נשארים מאוד מהר מאחור. לא, כל ילד צריך להיות עכשיו פלאפון בכיתה א'. אייפון כבר יש להם, מחשב נייד יש. מתווכחים איתם קצת, אבל בסופו של דבר הם צריכים להבין. וכשהילדים לא מפסיקים לנדנד, איך אפשר לומר לא? תני לי, אפשר לעשות בזה כל מיני דברים. מנדנדים, חפשים מבצעים. אני אוהבת אותך, כל מיני דברים. בטח שלכל החברים לכיתה יש מכשיר חדש. חלקם יש להם, חלקם לא. לרוב יש. לרוב יש. גם כל הבנות יש להם. הורים צריכים לקחת אחריות ולהגיד להם פשוט לא. במשפחת וייס הטכנולוגיה היא חלק ניכר מהלמידה וחוויית המשחק, שם ההורים רואים את היתרון. ילד שלא נחשף לטכנולוגיה הוא ילד שמגיע פחות מוכן, נקרא לזה להתמודד עם אתגרי המאה ה-21 היום, נותנת להם אייפון או אייפד או מחשב ביד, בלי אורות הפעלה, בלי שימודים אנגלית, את רואה איך אחרי 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות, למתקשים מה שנקרא, הם כבר שולטים במשחק הרבה יותר טוב ממך. אתה צריך לכתוב שם מהבועות. יתרונות וחסרונות יש בשפע, אך ברור לכולנו כי הדור הזה לומד ומתפתח במהירות שיא.